בעזרת השם נגיד שיעור על פורים. אז אנחנו קוראים מגילת אסתר בפורים, נכון? עכשיו יש כמה מרכיבים במגילה שהיו כוכבים שם. מגילת המן, למה לא קוראים? יש פרשה בתורה, על בלק, פרשה, הוא לא היה צדיק, פרשת בלק. מרדכי, למה מגילת אסתר? אז חז"ל אומרים לנו, תדעו לכם, מגילת אסתר, כשמה כן היא, צריך לגלות את האסתר. פורים זה החג האחרון שתקנו לנו חז"ל. אחרי זה לא תקנו חגים. זאת אומרת, היה לנו את כל החגים שכתובים בתורה, ראש השנה, כיפור, סוכות, פסח, שבועות. באו חז"ל אחרי זה תקנו חנוכה, והחג האחרון זה פורים. מאז אין חגים. עכשיו אחד יגיד, אני יש לי חג. ואין תקנה של חגים חדשים. למרות שלדוגמה, תחשבו מה זה, כל המלחמות שהיו, כל הדברים שהיו ניסים פה, מלחמת 6 הימים. היה ניסים, היה מלחמת המפרץ. הוא, כמו שעכשיו כולם מפחדים מאיראן, היה סדאם חוסיין, שלח 39 סקאדים, אין כיפת ברזל, אין קלע דוד, חץ, אין כלום. יש כיפת על הראש. 39 סקאדים נופלים במדינה, כמו של איראן, כאלה, בניינים התפרקו, רחובות, אחד נהרג וגם לא מהטיל. התקף לב. ככה, אני לא הייתי קטן, אני לא זוכר, אבל לפי מה שאני שמעתי. נו מה, לא צריך, זה נס, מה זה נס? תחשבו, נופלים פה, שלא יפלו. 39 טילים כמו של איראן, אין כיפת ברזל. גם לא היה ממ"דים אז. בתקופה שנת 90 היה, אנשים קצת בנו, אבל זה לא היה, לא היית חייב לבנות בניין עם ממ"דים. אז כאילו, מה שנפל, איפה שנפל, כל הבניין נפל, ולא נהרגו. אבל חז"ל תקנו לנו רק פורים, חג האחרון. למה? גילוי האסתר. בעצם באים ללמד אותנו נתנו לנו איזה כלי מסוים, שעם זה אנחנו ממשיכים הלאה. לגלות, לכל מה שהיה אחרי זה. אומר האלשיך הקדוש, כתוב במגילה, בלילה ההוא נדדה שנת המלך. מה קרה? היה מרדכי היהודי הציל את אחשוורוש, נכון? הוא שמע 2 שרים שאומרים אנחנו הולכים להרוג את המלך, הלך אמר למלך, בדקו את זה, אמרו הוא צודק, תלו אותם, הציל אותו. ולמלך אחשוורוש היה לו פנקס, ספר הזיכרונות. הוא רושם בספר הזיכרונות כל מי שעשה לו טובה. צריך להחזיר לו טובה, נכון? בלילה הוא אחשוורוש בא לישון, לא נרדם. לא נרדם. מסתובב, שותה מים, לא נרדם. אמר, טוב, תביאו את ספר הזיכרונות לפניי. אמר, כנראה, היה לו קצת יראת שמיים. אם אני לא נרדם, כנראה בעולם רוצה שאני לא ירדם. למה הוא רוצה שאני לא ירדם? כנראה מישהו עשה לי טובה. ועכשיו, זה לא היה בספר הזה עמוד אחד. היה מלא, הוא פותח את הספר, מה הוא רואה? את הסיפור שמרדכי הציל אותו. הוא אומר, יכלתי למות, הרעילו אותי, כמו שעכשיו תפסו, לא יודע, זה נכון או נכון, הרמטכ"ל של סין היה סוכן של ארצות הברית. היה זיבורים על זה. תחשבו, אחד, הכי קרוב למלך סין, הכי קרוב, אוכל איתו הכל, מביא לו את האוכל. הוא מגלה שהוא רצה לשים לו רעל באוכל. אומר, ואז הוא שואל המן, מה נעשה למרדכי על זה? שואל את החבר'ה, תגידו לי רגע, אני רואה פה בן אדם הציל לי את החיים. מה עשינו לו על זה? אמרו לו כלום, שום דבר. אחרי זה מה כתוב? מי בחצר? ואומרו לו, המן בחצר. אמרו לו, תיכנס. אומר לו אחשוורוש להמן, תגיד לי, מה האדם שהמלך חפץ בעיקרו, מה יעשה? יפה, אומרת המגילה, ואומר, המן בליבו. אמר בליבו, בשביל מי? זה בשבילי, לא? יביאו סוס שרחב עליו המלך והכל. נכון? אז הוא אומר לו, תקשיב טוב חביבי, כל מה שאמרת, אתה לא עושה לעצמך, אתה עושה למרדכי. טוב, זה המגילה. אומר האלשיך הקדוש, אם האמן היה מגיע דקה אחת לפני זה, והוא היה שומע את אחשוורוש שואל את השרים, מה נעשה למרדכי על זה? היה שומע, נכון? ואז אחשוורוש היה אומר, מי בחצר המן? ואז אחשוורוש היה שואל אותו,
המלך חפץ ביקרו, מה נעשה? מה הוא היה אומר? זה למרדכי חביבי, זה לא לי. מה קרה? אתה המלך, לא חייב, אתה חפץ ביקרו, תן לו שוקולד. נכון? עכשיו אם הוא היה בדקה אחרי זה, אז אחשוורוש היה אומר, מי בחצר? היו קוראים לאחד אחר. לאחד אחר. אומר השייח הקדוש, מתי המן הגיע? מי שהאחשוורוש אמר, מה נעשה למרדכי על זה? הגיע המן. כלום. ואז אומרים, בחצר הוא בוא. בשנייה הזאת הגיע המן. דקה אחת לפני, דקה אחת אחרי, הכל משתבש, כל התוכנית. נו, הקדוש ברוך הוא, תראה איך הוא מסדר את העניינים. שנייה אחת, היה הופך לנו את כל המגילה. הופך את הכל. הכל הוא סידר. בא אדם, מפספס איזה משהו, היה לו איזו הזדמנות לעשות איזה משהו, ברח לו בין הידיים. מה אנחנו אומרים לו? חביבי, בורא עולם יודע להביא את המן בדקה הזאת, כדי לסדר את כל המגילה. ואתה התפקשש לך איזה משהו בחיים, אתה חושב שבורא עולם לא פיקשש את זה בכוונה. תראה מה הוא עשה, הביא את המן בדיוק בשנייה שההוא אומר, מה נעשה למרדכי, על זה, אומרים כלום, ואז הוא מגיע, מי בחצר המן, כנס רגע. תראה איך בורא עולם סידר את הדברים. לפעמים דברים בחיים לא כזה הולכים. לא תמיד זה הולך, אין מה לעשות. אבל לפחות שנדע שמי שלא עשה את זה, שזה ילך, זה גם בורא עולם. הוא פיקשש את זה. יש אדם שיש לו ילדים. בעזרת השם שיהיה לכם ילדים. עכשיו תראו ילד, אתה נותן לו, יש ילדים אתה נותן להם, תודה רבה. יש ילד אתה נותן לו, זה טבע של ילדים, למה הוא קיבל יותר? אני רואה את זה אצל ילדים שלי. תן לו שוקולד, למה הוא קיבל אתמול גם, אני רוצה עכשיו 2. עושים איתי עסקים. נו, מה 2? אתמול זה אתמול והיום זה היום, מה אתה? לא אבא, אתה נותן לו יותר, אתה נותן לו יותר. עכשיו תחשבו ככה, אדם קיבל שוקולד, לא שלא קיבלת עכשיו, קיבלת, תגיד תודה, יאללה, לא, כי נתת לו יותר סוכריות, אני רוצה את ההוא, תחשבו ככה גם אנחנו מול בורא עולם, בורא עולם נותן לנו, מה אנחנו אומרים לו? אבל למה להוא יש מוסטנג? בורא עולם, נותן לך מה זה, למה להוא יש פנטהאוז, ולמה לזה, ולמה לי לא, ולמה... אז הורה מה אומר לילד? אדוני, תעריך מה שקיבלת. אתה אל תגיד לי למה הוא, עכשיו קיבלת, תגיד תודה על מה שקיבלת. אנחנו גם ככה ילדים של בורא עולם. אנחנו צריכים גם להביא לנו, תודה רבה. חייב לנו? לא. אתה לא רוצה שוקולד, אין בכלל שוקולד. אין שוקולד. לא אבא, רק תראה, עכשיו אין שוקולד. אתה אמרת למה הוא ולמה זה, אין. גם אנחנו צריכים להבין, בורא עולם, איך אמר לי, אח שלי השבוע סיפר לי על איזה מישהו, שהוא היה עשיר מאוד מאוד גדול, והסתבך עם המס הכנסה, עשיר, הוא אמר, ככה מהלשון שלו אמר, היה לי קבוע בעובר ושב 100 מיליון שקל. 100 מיליון שקל. הוא אמר לאחי, ברגע שהרגשתי שבורא עולם עובד אצלי, בשנייה הזאת הכל קרס. כל הזמן חשבתי, אני עובד אצל בורא עולם, היה לי מיליונים. ככה הוא סיפר. שהרגשתי בשנייה שבורא עולם עובד אצלי, באותו שנייה, לא עכשיו אחרי חודשיים, שנה, באותו שנייה הכל קרס. הכל, לקחו לו את הכל, לא נשאר לו כלום. יכול להיות שנשאר לו קצת, אבל לעומת מה שהיה לו לפני כן, לא נשאר לו שום דבר. באותו לילה המן מגיע לאחשוורוש, נכון? בשביל מה הוא בא? הוא בא לתלות את מרדכי. הכין לו עץ 50 אמה, 25 מטר, שהוא צריך לקבל אישור מהמלך. בא לבקש אישור. מה אמר? בטח המלך יתן לי אישור. שואל המלבים, אני לא מבין את אחשוורוש. בן אדם הציל לך את החיים. היית צריך להיות מת. הציל לך את החיים. אתה שולט בכל העולם. לא טראמפ. גם סין היו של אחשוורוש. הכל הודו, סין, הכל שלו. בא בן אדם, הציל אותך. מה אתה עושה? כתוב את זה בספר הזיכרונות. תגיד, תן לו עיר כך, זה שלך. לא בספר הזיכרונות. זאת אומרת, המלבים, זה לא מובן. שכלית, מה ההיגיון בזה? יש לך את כל העולם.
הרי כתוב בחז"ל, כל הונו ייתן אדם בעד נפשו. אדם יש לו כסף, אומרים לו, אתה הולך למות. אומר, קח את כל הכסף, תן לי לחיות, נכון? אז אחשוורוש הזה הצילו לו את החיים. הצילו לו את החיים. אז אם הצילו לך את החיים, אתה לא עושה כלום. אומר המלבים, למה בורא עולם לא שילם כביכול למרדכי על זה? כי אותו לילה, שהמן בא לבקש לתלות את מרדכי, אותו לילה, אחשוורוש לא נרדם. ואותו לילה הוא פותח את ספר הזיכרונות, מה נופל לו? מרדכי. לא נפל לו שמעון. נפל לו מרדכי שעשה לו טובה. נכון? ואז הוא שואל, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא משלם למרדכי על מה שהוא עשה, בזמן הכי שהוא צריך את זה בחיים. הכי שהוא צריך. אדם עשה טובה, עשה מצווה. הוא אומר, אבל בורא עולם לא מחזיר לי על זה. הוא לא נותן לי. תראה כמה צדקות אני נותן, כמה מצוות, כמה מעשים טובים. אני רואה שזה לא עובד אצלי. אצל ההוא זה עובד. וואלה, נתן מעשרות, זכה בלוטו. אני נותן מעשרות הרב, זה לא עובד. נותן צדקה, עוזר לאנשים. הנה איך שייקי אומר, עוצר בכביש, מחליף פנצ'רים, בשמש, בגשם. אצלי זה לא עובד. אומר לך, אתה הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אצלי הכל רשום. בספר הזיכרונות שלי, אומר בורא עולם. אני הכל רשום שם. אבל אני לא אתן לך את זה עכשיו, חכה, בזמן שאתה צריך, בזמן שאתה תצטרך את זה, אל תדאג, אני אתן לך את זה. אומר הרב יגן, זה מה שכתוב בתהילים, פעם אמרנו את זה, זורע צדקות, מצמיח ישועות. אז הוא אומר, מה ההבדל, מה הקשר בין זריעה לצדקה? הוא אומר, כל דבר שאדם עושה מצווה מסוימת, אומר, זה כמו, הקדוש ברוך הוא לוקח את זה, זורע את זה בקרקע. זורע את זה, מהמצווה הזאת יוצא עץ ופרדסים, ואז הוא משלם לך. ואז זה נהיה ישועה, זה לא צדקה, אז זה נהיה ישועה. הסיפור עם הרב עובדיה. היה להם שכנים, אני לא זוכר את השמות שלה, אבל זה הסיפור נכון. היה לרב עובדיה, הם היו גרים בירושלים, היה להם שכנים. תלמיד חכם אחד. ונולד להם בן. לשכנים האלה נולד בן. אז אשתו של הרב עובדיה הלכה אליה, אמרת לה, תגידי, מה עם הברית יצחק? מתי הברית? אומרת לו, לא, אנחנו עושים בבית, לא עושים ברית יצחק. אומרת לה, לא נורא, לא עושים ברית יצחק. היה להם שכנים, נולד להם הבן, ואמרה לה, לא, אנחנו לא עושים כך רק ברית, לא ברית יצחק. היא הבינה, אשתו של הרב עובדיה, לא עושים כי אין כסף, חביבי. הלכה לרב עובדיה, אמרה לו, תשמע, ככה וככה ברית יצחק לא עושים. אמר לה, מה זה לא עושים? לכי למכולת, תעשי את הכל, אנחנו עושים את הברית יצחק. טוב? אשתו של הרב עובדיה הלכת למכולת, קונה דברים. כן, אבל הרב עובדיה כנראה היה טיפה יותר עמיד ממנו. הלכה למכולת, קונה עוגיות ועוגות ושמה בעגלה. אז באה למכולת, אומר לה, מה רבנית, מה יש לכם איזה שמחה, משהו? אומרת, לא לנו, לשכנים, משפחה של השכנים אמרה את השם של המשפחה, נולד להם בן, אמרו השם, אנחנו עושים להם ברית יצחק. אומרת, מה להם? אל תשים להם שום דבר. כלום. אני לא מסכים לקנות להם כלום. אומרת לו, למה? מה זה קשור? אני משלמת. אומרת, לא. הוא יש לו פה חוב במכולת. חוב מאוד גדול, אני לא נותן לו כלום, שום דבר לרשום. שום דבר, לא מעניין אותי. אני לא נותן לו כלום לבן אדם הזה. אני משלם. לא משלם. טוב, מה היא תעשה? תריב איתו? מכולת שלו. הלכה לרב עובדיה, הרב עובדיה אומר לו, טוב, הבנתי, הלך למכולת, אומר לו, תגיד לי, מה הבעיה עם השכן? לא, כבוד הרב, אי אפשר ככה, באים רושמים, אתה מכיר אותי, אני על העני, נותן לאנשים, אבל שישלמו בסוף, כמה חודשים הוא לא משלם לי, לא נותן לו כלום יותר, זהו. אומר לו הרב עובדיה, תגיד לי, מה הוא לוקח? בינינו, מה הוא לוקח? אומר, וואלה הרב, הוא לא לוקח כלום, לחם, קצת אשל, חלב פעם בכמה ימים, זה מה שהוא לוקח. אומר לו, תדע לך, זה תלמיד חכם, אין לו כסף, תוותר לו על החוב, תוותר לו. אומר לו, הרב, אבל אני גם יש לי ילדים. אומר לו, תוותר לו, אני מבטיח לך, בן תלמיד חכם. אמר לו, הרב מבטיח לי? אמר לו, כן. אמר לו, אני מוותר לו על החוב, שיבוא, ייקח מה שהוא רוצה. ויתר לו על הכל. אחרי שנים הרב הזה, הלך, קיבל משרה, נהיה רב עיר, באחד הערים בארץ. טוב. נהיה רב עיר, שנים היה במשרה, כבר היה לו עכשיו כסף, לא צריך, הכל מסודר, נפטר לבית עולמו.
בשבעה הוא בא לאשתו בחלום, עם פנים עצבניות. והיא קמה, איך שהיא קמה, מה היא נזכרת? במכולת. מה המכולת? אמרה, קרא לבן שלו, אומרת לו, בואי נא, אבא שלך בא לי בחלום. אני אומרת לך, אנחנו היינו חייבים למכולת שם כסף. לך תחפש את הבעל המכולת. עברו 40 שנה. זה לא עכשיו. לך תחפש את הבן אדם שהיה לו מכולת בירושלים לפני 40 שנה. אין שם בכלל, אפילו המקום של המכולת כבר לא נשאר. בנו על הכל שם. טוב, הוא אמר, תשמע, אבא שלי, יש לו דין בשמיים, המכולת, הפך את עירו לירושלים, מצא אותו. אמרו, היה פה מכולת, של מי היה מכולת? אמרו לו, של שמעון. איפה שמעון הזה? אמרו לו, עברו 40 שנה, חביבי, זה לא ככה, הגיע לזקנים, כן, שמעון, זה גר שם. הוא נכנס, הוא רואה בן אדם מבוגר, ותלמיד חכם, אחד, אברך, מאכיל אותו, משרת אותו, אומר לו, מה אתה צריך? והוא רואה אותו, הבן של אותו רב, הוא רואה את האברך הזה, מכיר אותו. למה? הוא מחלק סלי מזון. אחד האברכים שהוא מחלק לו כל חודש, זה אותו אברך. אומר לו, מה אתה עושה פה? אומר לו, מה אני עושה פה? זה אבא שלי. אומר לו, אתה אבא שלו? שמע, אני הבן של הרב. אומר לו, כן. אומר לו, אבא שלי עכשיו נפטר, בא בחלום לאמא שלי, אנחנו רוצים לשלם את כל החוב. אומר לו, איזה חוב? הרב עובדיה כבר שילם, אתה לא רואה? קיבלתי בן תלמיד חכם, לא רוצה כסף. תעזור אותי, אני סיימתי עם הכסף. אבל מה זה אדם עשה מצווה? שנים אחרי זה, שנים, 20-30 שנה, נולד לו בן, עד שהוא נהיה תלמיד חכם, לקח זמן. אבל הוא קיבל, תלמיד חכם. אדם עושה מצווה עכשיו, אתה לא יודע מתי תקבל על זה שכר. אי אפשר לדעת, ואי אפשר לדעת איזה שכר. אדם נולד ערום, ונכנס לקבר ערום. מה אני קל? אתה לוקח איתו רק תורה, מצוות ומעשים טובים. אדם השאיר פה תלמיד חכם, זה שלו. אבל היצר הרע רוצה לייאש אותנו. בגמרא כתוב, במגילה כתוב, לעשות כרצון איש ואיש. אז אומרת הגמרא במגילה, איש זה מרדכי, ואיש זה המן. לעשות כרצון איש ואיש, איש זה מרדכי, ואיש זה המן. איש ראשי תיבות, אין ייאוש, אין ייאוש. אין ייאוש. איך כתבתי את זה? אין שום ייאוש. זה ראשי תיבות איש, אין שום ייאוש. אבל ואיש זה המן, זה אותיות ייאוש. ואיש זה אותיות ייאוש. מה אומר לך המן? עזוב אותך. כמה עשית מצוות? שנים אתה עושה מצוות. קרא לך משהו? אתה דבר. אתה בדיוק כמו כולם. תראה את השכן שלך בכלל, כבר קנה מוסטנג. אתה איפה? אתה יודע עדיין על הטרנטה. איך הוא מוסטנג? והוא לא עושה צדקות, הוא לא מחלל שבת, בפרס, זה לא מעניין אותו, בכיפור עושה על האש. זה מה אומר לך היצר הרע? תתייאש. אבל אנחנו כרצון איש. איש זה אין שום ייאוש. אסור לאדם להתייאש, אתה עושה מצוות. אומר לך מה, אתה לא מקבל שכר, אני אקבל על זה שכר. מתי? לא יודעים. לא יודעים. אפילו שהאדם נמצא עוד שנייה הוא מתייאש, תזכור כל הזמן שגם אם הקדוש ברוך הוא לקח לך איזה משהו, הוא הולך להביא לך יותר טוב. בפרשת משפטים כתוב, יש דינים של אדם שגנב. לדוגמה, אדם שגנב שור, אם תפסו אותו, הוא צריך לשלם 2 שברים. אם הוא לקח את השור הזה, ושחט אותו, או מכר אותו, צריך לשלם 5 שברים. עכשיו, למה 5? ככה כתוב, טבח ומכר, משלם 5. אם הוא גנב שא, כבש, משלם 4. למה? כי הוא הרים אותו על הגב. זה אחד התירוצים. הוא התבייש, אבל שור הוא לקח אותו ביד, הוא לא סחב אותו. זה מה שכתוב בתורה, אבל התורה לא מספרת לנו על זה שגנבו לו. מה עם זה שגנבו לו? זה שגנבו לו, ישב בבית בוכה, גנבו לו את השור. גנבו לי את השור. אבל אחרי זה, שמצאו את הגנב, הביאו לו 2, איך הוא שמח? לקחו לי 1, הביאו לי 2, ברוך השם. ואיזה שור היה לו? לא, הוא מביא לו את מה שהוא גנב, את אותו דבר, נגיד הוא גנב שור, את השור ג'וני, הוא גנב את השור ג'וני. הוא שחט את השור. רגע, לפני שהוא שחט, תפסו אותו עם ג'וני, תפסו אותו. אמרו, תחזיר לו את ג'וני, ותביא עוד אחד כמו ג'וני. לך תחפש, בדיוק, אותו דבר. עכשיו יש לו דאבל ג'וני עכשיו, ברוך השם,
הוא חורש איתם, מבסוט, הוא שמח. מה אומרים לו? שגנבו לך, איך בכית? בכית, עכשיו אתה קיבלת 2, אבל ככה זה גם איתנו. הקדוש ברוך הוא לוקח לנו איזה משהו, איך אנחנו בוכים. אבל אחרי שהוא מביא לנו 2, אתה אומר, חבל, הוא גנב 2. היה לי 4 ג'וני עכשיו. מה, לקחת רק 1? היית לוקח עוד כמה, מה, היו תופסים אותך, מרביץ לנו את זה. אבל אנחנו, אותו דבר אצלנו, הקדוש ברוך הוא לפעמים לוקח לך משהו, שחט, למה לא אכל? אבל לפעמים אדם, תדע לך, הקדוש ברוך הוא לקח לך משהו, לקח, אנחנו צריכים לחזק אצלנו את האמונה שאם הקדוש ברוך הוא לקח, הוא יודע למה הוא לקח, ובסוף הוא גם יביא לנו 2. הוא יביא את זה. איך, מתי, אנחנו לא יודעים. לא יודעים. אף אחד לא יכול לדעת. אתה יכול לראות פתאום עוד 20 שנה, עוד 25 שנה, עוד 30 שנה, פתאום הבן שלך תראה אותו תלמיד חכם. תלמיד חכם. כל החיים חיית רגיל, כמו כל האנשים. כמו כולם. חיית רגיל. רגיל, הלכת לעבודה, חזרת, עשית קידוש, זה, תת פה צדקה, פה הנחת תפילין, הכל בסדר, אתה והשכן אותו דבר. פתאום אתה, הבן שלך יצא תלמיד חכם, מוסר שיעורים, כולם אומרים לך, ברוך השם, הבן שלך הייתי בשיעור שלו, חבל על הזמן, חבל על הזמן. והשכן שלך אותו דבר, שתיכם קניתם כל 5 שנים אוטו חדש, הלכתם לחוץ לארץ, גם ביחד הלכתם. הכל בסדר. הבן שלו, נגיד, עכשיו הלך לטיולים, והבן שלך ניעד, אתה אומר, למה אני זכיתי? אנחנו לא יודעים. אבל אולי לפני 30 שנה אתה גם לא תזכור. עוד 30 שנה תזכור, מה אכלת אתמול לא זוכר. אכלת, לא זוכר הרב. מה שבוע שעבר, מה קרה לפני 2 לא זוכר. 30 שנה, פתאום אתה רואה דברים משתנים אחרת. הגמרא במגילה אומרת, אם אדם, יש הלכה, הקורא את המגילה למפרע, לא יצא. מה הפשט? אם אדם קרא את המגילה מהסוף להתחלה, לא יצא ידי חובה. צריך לקרוא את כל המגילה מההתחלה ועד הסוף. לא צריך לקרוא בפועל, אדם צריך לשמוע מגילה. גם נשים חייבות במקרא מגילה. עוד פעם, לא צריכות לקרוא, צריכות לשמוע. צריך לעבור עם זה. אבל הנה, אמר הרב לירן, צריך לקרוא, לראות שאתה באמת שמעת את כל המילים שהחזן הוציא. אם היה איזה רעש והחזן המשיך, אז אתה יכול מהר לקרוא את החלק שלא שמעת, גם אפילו קצת יותר, ואז להמשיך לשמוע מהחזן. עד כמה אתה יכול לשמוע ככה, לקרוא לבד? עד חצי. נגיד 20%, 30% לא שמעת והשלמת בפה מהחומש, זה בסדר. אם לא יצא? אם לא יצא. צריך לשמוע את כל המגילה, הכל. אם הוא שמע הכל, מצוין, אין בעיה. אבל לא עבר. לא משנה, אם שמע את הכל, לעבור עם האצבע זה רק לראות שבאמת שמעתי את הכל. שמע את הכל, יצא ידי חובה. אבל אם יש לי עכשיו 10-15 מילים לא שמעתי, אז כשהוא עוקב באצבע, אז הוא משלים את זה בפה בשקט, יצא ידי חובה. אבל אם הוא קורא את המגילה מההפוך, הוא לא יצא ידי חובה. לא יעזור, גם אם הוא יקרא מקלף. אבל דרשו חז"ל, קורא את המגילה למפרע, המגילה יש לה סדר. סדר, בהתחלה לא טוב, עד שמגיע בסוף הניסים. מה זה למפרע? לא צריך להודות לבורא עולם רק אחרי שהחזירו את השור. אל תגיד בסוף, הרב, בסוף. לא בסוף. מההתחלה, שאתה רואה דברים לא כל כך מסתדרים, זה לא כל כך הולך, זה לא קל. יש מישהו שקל לו? תביא לי את הבן אדם הזה שאין לו צרות. כמה צרות אני שומע, אתם לא רוצים לדעת. אני אמרתי לאיזה מישהו כבר, אני לא יכול עם זה, אני באמת לא מסוגל כבר. אני לא מסוגל לשמוע צרות של אנשים. מסכנים. מסכנים אנשים, באמת מסכנים, מה האנשים עוברים, אתם לא יודעים, אתם אפילו לא חולמים בחלומות, מה האנשים עוברים. עכשיו אני לא יכול, אני סוגר את הטלפון, אני הולך עם זה, מתפלל בתפילות, אני חושב על זה, אני כבר לא מסוגל, לפעמים קשה לי, אבל מה, איפה יש בן אדם שאין לו צרות? יש מישהו כזה? אין אנשים כאלה, אין. רק כשאתה שומע את הצרות של השני, אתה אומר, ברוך השם על הצרות שלי, שלא מעניין אותי, שיהיה הצרות האלה ולא הצרות האלה. אבל אדם, לא צריך לחכות שיפתרו הצרות כדי להודות לבורא עולם. עכשיו להודות.
קראת מגילה למפרע, אתה רוצה להודות בסוף, לא יצא ידי חובה. אתה צריך להודות לקדוש ברוך הוא גם עכשיו. לא תמיד זה קל, לא תמיד זה נעים, לא תמיד כיף לנו, אבל נלמד לאט לאט שהקדוש ברוך הוא עושה את זה לטובתנו, בשמחה. גמרא במלאכות אומרת שמשה רבנו עלה למרום, אז הוא רצה לראות את הפנים של הקדוש ברוך הוא. רצה לראות, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, ראית את אחוריי, ופניי לא יראון. אז אומר החתם סופר, שהרבה פעמים, מה זה וראית את אחוריי ופניי לא יראון? הרבה פעמים בחיים אדם עובר כל מיני קשיים. עובר קשיים, ובסופו של דבר, ברוך השם זה מסתדר. זה נגמר. בסוף זה יסתדר, זה יסתדר. אז אומר החתם סופר, הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו, וראית את אחוריי, תסתכל אחורה בחיים שלך, איך סידרתי לך כל מיני בעיות? איך סידרתי לך כל מיני בעיות? אדם אומר, זה ההחלטה הכי טובה שעשיתי בחיים. אחרי זה הוא עובר תקופה, זאת ההחלטה הכי טובה שעשיתי בחיים. אבל לפני ההחלטה שעשית ונהיה טוב, היה הרבה תקדימים לזה, לא היה נעים, נכון? וראית את אחוריי, אז הקדוש ברוך הוא סידר לך, ופניי לא יראון, קדימה, אומר בורא עולם, אני לא יראה לך איך אני מסדר את זה, אני לא יראה לך, אבל תאמין לי, תאמין שכמו שסידרתי לך עד עכשיו את כל החיים, גם אני אמשיך לסדר לך את החיים. זה בעצם נותן לאדם תקווה וכוח, גם בשעה שלא כל כך מסתדר לו, זה לא כל כך הולך לו, אבל הוא יכול לראות מה שקרה להסתדר, וגם הקדוש ברוך הוא יסדר את זה הלאה, הוא לא יעזוב אותנו. יש שאלה, למה פורים נקרא על שם הפור? פור, האמן הרי הטיל גורל, ואז זה נפל לו בחודש אדר. מה ברוך השם, חודש אדר נפטר משה רבנו, המזל של ישראל יורד, זה לא טוב. למרות שהגמרא אומרת בדיוק הפוך. הגמרא אומרת, כשם שנכנס אדר מרבים בשמחה, כך שנכנס אב ממעטין בשמחה. והגמרא שאומרת, אילקח איניש דית לדינה בעדי כותי, אדם שיש לו דין עם הגוי, להשתמת מיני בחודש האב, דרע המזלה. חודש האב המזל שלו לא טוב. ולהימצא נפשי בחודש אדר, דברי מזלה. אז אומר הרידב"א, אבל אין מזל לישראל. אין. הגמרא מסכת בשבת אומרת, דף קנ"ו, אין מזל לישראל. אז איך יכול להיות כאן כתוב מזל עולה, יורד? אומר הרידב"א, אחד מהתירוצים, שפה המזל של ישראל יש גזרה מאת הקדוש ברוך הוא שהוא יעלה למעלה. גזרה. אז המן לא ידע... זה היה לפני. לא. אז זה לא היה ככה. לא, תמיד זה היה. ספורים זה נהיה מזל. לא, תמיד זה היה. תמיד זה היה, רק משה רבנו, המן נפטר בזין באדר, אבל המן לא ידע שגם נולד בזין באדר. הוא נולד גם באותו יום, אז זה מזל גדול לעם ישראל. אז הוא לא ידע את זה, אמר יופי. אבל איך אנחנו קוראים לפורים? פור על שם הגורל. אתה עושה, כביכול, אתה קורא לחג על שם הדבר הלא טוב. למה? הרי פסח קוראים על שם הנס. על שם שהקדוש ברוך הוא פסח על בתי בני ישראל. חנוכה, על שחנו מהמלחמה. מה פתאום אתה קורא לפורים על שם הצרה כביכול? אומרים חז"ל בדיוק ככה. בפורים אתה צריך לדעת, חביבי, שגם בצרה אתה צריך להודות לקדוש ברוך הוא. אל תחכה לי לסוף. הנה, ברוך השם איך הכל ישתדר, עכשיו בעולם נעשה סעודת הודיה. לא, זה מה שפורים בא ללמד אותנו. וזה קשה, נכון? אבל כל אחד בתוך הלב שלו, בנשמה, יש לו אמונה בבורא עולם. רק צריך להוציא את זה החוצה. כל אחד יש לו אמונה. תראו אנשים, עכשיו אומרים, אל תניח תפילין, כל מיני בתי ספר, אסור, כל מיני דברים שנגד הדת, נכון? האנשים האלה, תדעו לכם, זה נשמע לכם מצחיק, אבל היו כאלה אנשים גם לפני השואה, יותר גרוע. יותר גרוע. היה אחד התחתן עם גוי, אמר אני גוי. לא מעניין אותו מהתורה, כלום. גוי גמור. ואמרו לגרמנים, אתה גוי? בטח אני גוי. נכנס לבית כנסת, פתח את הספר תורה, פתח את ההיכל, פותח את ההיכל, קח את הספר תורה, זרוק אותו, לוקח את הספר תורה, זורק אותו ברצפה. אחרי זה אמרו לו, אתה לא יהודי? לא. תעשה את הצרכים על הספר תורה. פתאום אותו אחד אמר לו, אני יהודי. מה אתה... מה פתאום? אתה זורק את הספר? איך אתה יהודי? זה מה שמראה בכל אחד בפנים, הוא יהודי. אותו אחד הגרמנים הרגו אותו על הספר תורה. על הספר תורה, והרב של הבית כנסת אמר, תיקחו את היהודי הזה, תעטפו אותו בספר תורה ותקברו אותו.
ככה אמר הרב, שמעתי את זה מהרב משה קינן. כל יהודי, זרקת ספר תורה, היית נשוי לגויה. אבל לזה אני יהודי, אני לא עושה את זה. כל אחד בפנים, יש לו את זה. כולם יהודים. כמו יוסף משיטה. כן, כמו יוסף משיטה, זה בתקופת בית המקדש. שהוא אמרו לו תיכנס, הוא נכנס, הוציא את המנורה, אמרו לו טוב, זה אתה לא תקבל. כנס תיקח עוד משהו, אמרו לא, די שיחסתי את בורי פעם אחת, הכנסנו פעמיים, לא נכנס. הרגו אותו. גם, אבל הוא עשה תשובה. כל יהודי יש לו את זה. רק צריך להוציא את זה החוצה. זה אחד ההסברים שבפורים אנחנו שותים יין, נכון? למה? נכנס יין, יצא סוד. בעצם אנחנו מוציאים מבפנים את כל מה שיש לנו. אתה שותה, אתה רואה אנשים ששותים, פתאום מתנהגים אחרת. פתאום הוא אוהב אותך, אח שלי. לא דיברת איתי, מה אתה אח שלי? לא. בפנים הוא אוהב אותך. רק הוא התבייש, עכשיו יורדים כל המסכים, פתאום אתה רואה פנימיות של אנשים, דברי תורה, פתאום אדם מתחיל לדבר, אומרים חז"ל, נכנס יין יצא סוד, אתה מגלה בפנים את כל מה שיש לאדם. חז"ל אומרים, אתה רוצה לבדוק בן אדם, אדם דן בכיסו, כוסו וכעסו. מה זה כיסו? כמה הוא מוכן להכניס את היד לכיס. כמה זה כעסו? אם הוא מתאפק. ומה זה כוסו? תן לו לשתות. תראה מה יוצא ממנו. שם האדם נמדד. אבל בעצם בפורים, החג היחיד שכתוב, חייבים יש לביסומה, עד לא ידע, תרביץ, לא צריך להשתכר, לא צריך, לביסומה. עד לא ידע, בסדר, אבל יש כאן, כן, צריך שאדם ככה, איך אומרים, לשתות לאט לאט, ואז זה מגיע טוב. הרמב"ם אומר שברגע שהוא הולך לישון, אז הוא לא יודע בין ארור לבן מרדכי. כן, עד שתחטפנו שינה זה הכי טוב. אם אדם עכשיו באמצע סעודת פורים, שם את הראש על השולחן, זה מצווה, ונרדם, זה המצווה המובחרת ביותר. זה רק יין יכול... אדם ששתה יין והוא נהיה עייף, אז זה המצווה המובחרת ביותר. יום פורים, היום עצמו, זה יום שמסוגל לתפילות. מסוגל לתפילות, לישועות, באמת, היום עצמו. יש את הסיפור עם הבעל שם טוב, שהיה אחד שאסף הרבה כסף לעשות איזו עבירה גדולה, ואז הוא ראה אישה שבוכייה, מה קרה? יש כאלה אומרים, אין לי כסף לחתן את הבת, כל מיני, נתן לה את כל הכסף, מהשמיים כל כך התרשמו מהמעשה הטוב שאותו אחד עשה, אז אמרו כל מה שהוא יבקש, עם כל מה שהוא יברך יקרה. אחרי זה פחדו, התחיל לברך שיגיע המשיח. זהו, וזה לא הזמן. אז הפילו אותו לשתייה, הוא היה שותה, משתכר, נרדם. קם איפה יש בקבוק, לא מעניין אותו כלום. אז אומרים חז"ל, כן, יש כאלה הרבה צדיקים. אז אומרים, יש, בפורים זה אותו דבר, הרי בפורים כתוב כל הפושט יד נותנים לו. אתה פשוט צריך לתת צדקה, אבל הפושט יד גם כלפי מעלה, כלפי הקדוש ברוך הוא. כל הפושט יד נותנים לו, הקדוש ברוך הוא נותן על זה. אבל פחדו שנבקש לו דברים טובים, אז מה אמרו? שישתו אלכוהול. תן להם שישתו. אבל זה רק משל, כדי שאנחנו נזכור ביום הזה. אדם אם יש לו אפשרות להתפלל, מה שאפשר, תדעו לכם אפילו לפעמים דקה אחת. דקה אחת, שאדם ביום הזה תופס את עצמו, דקה אחת. מתפלל, קל וחומר 10 דקות, לא משנה. אבל דקה אחת, בורא עולם מתפלל, אי אפשר לדעת מה התפילה הזאת תעשה. אי אפשר לדעת. פעם סיפרתי לכם, היו זוג, לא היה להם דירה. אמרו בפורים, לא עשו סעודת פורים, מה שצריך הכל, ובלילה קראו 4 שעות תהילים, הוא ואשתו. אומרים, אחרי פורים, כמה חודשים אחרי זה, בדרך לא דרך, קנו דירה בירושלים. ירושלים. תפסו את פורים, אמרו, אנחנו מתפללים בפורים. למה בפורים זה זמן של ישועות? אם אדם יגיד, הרב, אני קשה להתפלל, קשה, לא קל התפילות, לא קל. אז כתוב שהקדוש ברוך הוא גם מקיים את התורה, גם הקדוש ברוך הוא מניח תפילין. אז גם הקדוש ברוך הוא עושה משלוח מנות. עכשיו בדרך כלל האדם עושה משלוח מנות, אז הוא מביא כלים יפים נגיד, ושם בפנים את המשלוח מנות. עכשיו כשאתה נותן לחבר שלך את המשלוח מנות, אתה לא אומר לו, טוב, תרוקן את הבנק, הבמבה, תביא את הכלי, נכון? משאיר לך גם את הכלי. אומר אותו דבר, הקדוש ברוך הוא, נותן לך גם משלוח מנות עם כל הכלים.
גם אם אתה לא רגיל להתפלל, לא יודע איך מתפללים, לא יודע איך לדבר בורא עולם, לא יודע. אבל, הקדוש ברוך הוא עושה משלוח מנות, הוא ייתן לך כלים. הוא ייתן לך כלים. רק מה אתה צריך לעשות? תפתח את הדלת. איך תכניס את המשלוח מנות? אתה לא תפתח את הדלת. אם לא תתחיל קצת, לא תקבל את הכלי הזה. אתה צריך קצת, טיפה להתחיל, דקה, 2, בורא עולם, הכי טוב שאתה שותה. למה? יוצא, הכל יוצא, תדעו לכם, אדם שותה קצת, תזכרו בשיעור ותתפללו על הכל. מה שאדם צריך. ישועות מעל הטבע. ישועות מעל הטבע, כל הפושט יד, נותנים לו. בורא עולם אתה רק מבקש, נותן לך. עכשיו, ככל שזה מגיע יותר מפנים הלב, אז הבקשה יותר מתקבלת. נכון? אז אדם שהוא שותה, הוא כבר לא איתנו. הוא אומר לך, אתה אומר לו, מה קורה? הוא אומר, אחי, דבר איתי עכשיו עם המלאכים פה. מלאכים. הוא מדבר איתם, הוא מתפלל, אז כבר יוצא התפילה יותר חזקה. לא צריך להשתכר. אמרנו, זה אחד אלוהי ידע, בנחת. נגיד קצת את ההלכות של פורים. גם מי שישמע, גם שנחזור על זה. אז אמרנו, חייב אדם לקרוא את המגילה ביום, ולקרוא אותה בלילה ולשנותה ביום. זאת אומרת, פעמיים צריך לשמוע מקרא מגילה גם אנשים, בלילה וביום. צריך לשמוע פעמיים. דבר שני, יש לנו משתה. אין שמחה עליו בבשר ויין, יש עניין לשתות יין, מי שקשה לו לא צריך לשתות יין, לא לשתות שלוק, ולאכול בשר. מי שקשה לו בשר גם לא חייב בשר. למה? כדי שיהיה סעודת פורים, אבל הכי חשוב לאכול לחם. אדם צריך שיהיה לו ברכת המזון, לחם, שיהיה לו ברכת המזון. להזכיר גם על הניסים. על הניסים. ויש לנו במצוות היום, מתנות לאביונים. 2 מתנות לשתי אביונים שונים. מה זה? כסף. כל אחד מבני ביתו. כל אחד שהוא מעל גיל 13 חייב במתנות לאביונים. זאת אומרת, נגיד 25-30 שקל לאביון, 2 מתנות לשתי אביונים, קיימת את המצווה, ומשלוח מנות איש לרעהו, משלוח מנות זה מינימום 2 מנות, לרעהו לבן אדם אחד יצאת ידי חובה. למה? לפעמים אתה בא, אשתך אומר, כן, לא, 2 מנות למישהו. לפעמים אתה מגיע הביתה, אשתך אומרת לך, חילקתי כבר לכל השכנים את המשלוחי מנות. תגיד לה, תשאירי לי אחד, שאני אצא ידי חובה, אתה תלך. כן, אבל עדיף שאתה, אין מצווה יותר באדם יותר מכולם. יש עניין, זה לא חייב, לתת משלוח מנות למישהו שאתה לא כל כך ככה, היה לך איזה טאקל איתו, זה לא קל. אני אומר לכם שזה לא קל, אם אדם שאתה היית קצת איתו ככה בקצר, שלא עושים לו רעל. לא, עשינו שהדברים סגורים. זה עניין, למה? כי כל המשלוח מנות זה להרבות אהבה ואחווה בין איש לרעהו. אז כאילו, אתה נותן לחבר שלך, אח שלי, הבאתי לך משלוח מנות. אני נתן לי לפני 2 דבר כזה, שהיה לי איזה ויכוח עם איזה מישהו, הבאתי דווקא לו, הוא מאוד אופתות של הבית, כן? עליתי אליו למעלה, המשלוח מנות, הוא התרגש ברמה, לא ציפיתי, מה אתה עושה? אחרי זה גם אשתו התקשר אליי, כאילו גם להגיד תודה, כאילו, בכלל, ועד אנחנו בקשר בעקבות כאילו הדבר הזה. זה נקרא, זה בדיוק מה שחז"ל רצו שיהיה. להבות האחווה והאהבה והאחווה. אני גם היה לי איזה טאקל פעם עם איזה מישהו, בכולל, לא באשמתי, אמרתי לה, אמרתי אשתי, אני הולכת לתלמד לתרץ את הבטוח, אמרתי לה כן, נתתי לו משלוח מנות גדול, הלכתי אליו, דפקתי אצלו בבית, הוא עוד שנייה התעלף. הוא לא היה לו נעים, הביא לי מה שהיה לו, איזה עוגיות וזה, לא היה לו ציפה, אבל זה הכי מובחר, זה קשה, זה לא נעים, במיוחד אם אתה לא עשית כלום, אז זה לא נעים, אבל זה מה שחז"ל רצו שנעשה, לא קל, אבל זה המצווה מן המובחר, לא חובה, זה אין חובה בזה, זה רק עניין, אם אדם יכול לעשות את זה, הנה מה טוב ומה נעים, אם קשה לו, אז הם מתחשבים. חזקים וברוכים.